אתה רואה פה נקודה אדומה מהבהבת על יד זה הבהב, אז צריך להיות קטע שהוא רץ הלוך. די, מלחיצים אותי פה, נו. למה? לא צריך בכוח! כסף למעלה. זה יופי. מים חמים. אתה התקלט. אמרת למטה, הולך לשפוט עוד פעם. שביתת עונשין? אוי אוי אוי. יש לנו תקשורת. משוקע. נו יאללה, רוב. אחד מכניס איזה גול מספריים. המספריים הוא לא עשה כלל. זה התקשורת, זה לך, רק תקשורת. יכולה להרים ולהוריד. למה זה ככה? איזה רואי, עשו אותו למה שחקן כזה? עכשיו שם בתל אביב, מה עושה? יש מגן במכבי חיפה, מתווכחים. שנייה עשו אוי אוי וואטחה. אוי, לא. טוב נו, התקשורת שמו אותו בנבחרת. לא, הם פה יוציאו את זה, יאללה, יופי, כל הכבוד, יאללה, יאללה. תקשורת, תדע לך, התקשורת בונה. תיקח בחשבון ילד, הוא שנתון 92, אתה יודע את זה. אני יודע שהוא ילד. אופסייד! זה לא הבאת איזה מישהו בן 25, אתה צודק. לא, זה בסדר, היום יש לו כבר יותר טוב מה שהקודמים. הרבה יותר טובים, יופי, תראה, ראית איזה יופי זה היה? יופי, נו יאללה. הלאה. אנחנו לא רואים את הגול השני כמעט. טוב רום! בראבו רום, כל הכבוד. כל הכבוד לרום. יואו, מה קרה? איך נתן לעבור? כל הכבוד. ראית? אם יותר טובים מה שאתה. עכשיו הוא יותר טובים משהו. אדוני, מי אתם? תרים. מי אתם? אלי, ממש, אלי. שחק! משחקים טוב החבר'ה האלה. לאן הקבוצה השנייה? שניהם משחקים טוב. תחזיר לו דאבל! יופי. תחזיר לו דאבל! פרשננו לענייני אני משהו, מה זאת אומרת? כל הזמן בצד הזה. תיזהר, וואט! תראי. הם לא מחזיקים מעמד. אופסייד! אני מרגישה לא נעים, אבל זה לא נעים, זה כזה... טוב רום. תתחילו לצד שני.
יהיה לו חיטי. כל המשחק הזה נראה לי. מחר להתחרט עוד באמצע. זה משחק קצת אפשר ככה. לחזור, לא יצליח. פאול! שופט אידיוט. מה הם מתווכחים בכלל? כן, זה כבר יבש. זה עשה איתופים משהו. יש להם הרבה הזדמנויות, אם לא מפקיעים בסוף חצי. שחרר את הכדור, אל תנסה לעבור. רך על הרגל. רומי שיחק עם רובם, לא? קוצים כאלה. כבר הרבה זמן משחק. אלו כבר יש. קוצים יש, אתה ממש קוצים על הראש. תבין, אני שואל, מה אמן אתה שואל? יופי, יופי רום, יופי, יופי, כל הכבוד. ראית איך שהוא תפס אותך? כן. הסרטת? כן, כן. כל הכבוד. אבל זה לא... חבל להרים את הרמות האלה, חבל. לך. טוב של כדור, לך. שער, גול! לא, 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 לא. התחבאנו מהגשם. איך שהגעת רום כתב גול. היה בדיוק חטף גול של אילן מציין. הכל מסתפר יפה, מתי מסתפר ככה? לא, זה יפה, זה יפה ככה. אני אוהבת ככה, זה יפה. מה? וזה 11 ציון. מתי את? לא אופסייד. כן, התפלאתי שראיתי ששרת אליי. לא, שבוע הבא. למעלה. אין הגילה עם זה. איפה הייתי באליון? ראית? לא, זה אחת מאלה. יוצא מהמגרש. הוא לא מספר? לא הלך מה, למגרש. הוא הוציא את יואל אילן? הוא הוציא את יואל אילן? על מה הוא עשה? על מה? למה הוא הוציא אותו? כן, דברו, שניכם. נתן, נו באמת. כל הזמן על הראש שלו. יש לך אחד שמצחיד אותך נורא. לא, ממש. כל הזמן מתיישב לו על הראש. הוא מתוק. זהו, כתוב לו על הברך. איזה כדור, יופי, כל הכבוד, יופי, יופי.
הענן הגדול התמסר לרוח הבוקר, וכמו נער צוחק וצהר כיוצא במחול. קרן שמש נגעה ופרעה לו טלטל בתזרוקת, ונפרס כמו כנף והמריא להפליג בכחול. מתהפך על גבו ומושיט זרועותיו להגיע אל כדור נעלם שממתין לו אי שם במרום, שהרוח חטפה בתנופה שהטפה ופיה, שדעה וטעה ונפול ונמוד מן החול. איזה בוקר שכיף, איזה כיף שהיה לי הבוקר, איזה כיף על הבוקר, איזה בוקר וכיף, איזה כיף הוא אמר, איזה כיף שהיה לי הבוקר, איזה כיף על הבוקר, איזה בוקר וכיף. אל השמש ברוח ונפו ונמו והכל שוב נשתע בכחול, בליבי שניתר ושקע ונמלא געגוע, ואני שוב כנער צוהל יוצא במחול. איזה ערב של כיף,